משה פייגלין, אני רוצה להמשיך איתך מהנקודה שבה עצרנו קודם לכן עם זלמן שובל, על מה צריך להיות השלב הבא אחרי שהשגרירות כבר עומדת כעובדה מוגמרת בירושלים. כפי שהסברתי, מדינת ישראל חייבת לצקת תוכן מעשי, ובהחלט מסכים איתך שלא רק תוכן סמלי, אלא תוכן מעשי לשער הגדול שפתח בפנינו הנשיא טראמפ, ואכן מסיבותיו שלא, אם לא נעשה זאת, עלול חלילה וחס גלגל ההיסטוריה להתהפך עלינו לאחור. ולמה אני מתכוון? כפי שאמרתי, להעביר את משרדי ממשלת ישראל, אל מזרחה של העיר. זאת המשמעות המעשית שצריך לצקת אל תוך מה שקורה. יש כל כך הרבה יחידות שאפילו עוד לא הגיעו למערב העיר, אז אתה רוצה שהם הגיעו למזרח העיר. משרד המשפטים, אגב, כבר היסטורית נמצא שם. סלאח א-דין. זה ברחוב סלאח א-דין, זה אפשרי, לא צריך להפסיק להיבהל מזה. אתה יודע, כתוב במקורותינו, אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עמנו. זאת אומרת, תמיד היה זה, לאורך כל ההיסטוריה, מהצהרת כורש ועד הצהרת בלפור, שאת התנופה הראשונה נותנות לנו אומות העולם, אבל עכשיו תורנו. מה אנחנו עושים אבל אתה מדבר על משרדי ממשלה, כשאנחנו יודעים, עדיין לצערנו, גם תחת הממשל של הנשיא טראמפ, לא בונים בירושלים כפי שהיינו רוצים לראות שבונים בירושלים, או מנאמן את הוויכוחים האלה על כל מרפסת, כפי שהיה בתקופת הנשיא אובמה, אבל עדיין זאת לא הבנייה שהיינו רוצים לראות בבירת ישראל. אני יכול לומר לך מהמקורות הגבוהים ביותר, מהחלונות הגבוהים ביותר, מאוד כואב לי שאני לא יכול לומר לך מאיפה. ישראל יכולה לעשות היום הכל. אני אגיד לך משהו למה לא עושים? אני אגיד לך משהו, עכבות פנימיות, הפסיכולוגיה שלנו, כלומר, אתה צריך להחליט, האם אתה, את גלגל ההיסטוריה שמתחיל עכשיו להסתובב, האם אתה עולה עליו או נותן לו לדרוס אותך. בנקודה הזו אנחנו נמצאים. אתה מדבר על נתניהו עכשיו. אני לא רוצה להישמע כמי שמתנגד כרגע לנתניהו. לא מתנגד, אבל אתה מעביר את המסר לראש הממשלה, אני מניח. הוא זה שמקבל את ההחלטות. עם ישראל, מדינת ישראל, כמובן שנתניהו. נתניהו אוחז בהגה. השאלה היא, האם אנחנו אומרים, אוקיי, בואו ניתן את זה לחלוף, איזה יופי, ונותנים לתהליכים הרגילים של אובמה, של אוסלו, של חוסר הבנייה, של הנסיגה בפועל לקרות. תראה, אני אתן לך דוגמה נוספת. מה שקורה עכשיו בעזה. מה שקורה כרגע בעזה היא ההוכחה המובהקת לכך שהרעיון של אנחנו כאן והם שם ונשים גדר והכל יהיה בסדר לא עובד. לייצר אינקובציה לג'יהאד האסלאמי, לרעיון הג'יהאדיסטי, לא עובד. הפתרון הוא נורא פשוט. לשחרר את הערבים, הם רוצים ללכת למען השם. הם לא רוצים לחיות תחת שלטון החמאס. לשחרר אותם לאן בעזה? לא לשחרר אותם בתוך עזה. למעלה מ-90% מתושבי עזה רוצים להגר. תן להם. אתה יצרת שם מחנה ריכוז תחת שלטון חמאס. קח את המושכות לידיים ותן להם ללכת. אני רוצה באמת להתייחס למה שאמר ידידי משה פייגלין. ישראל לא יכולה לעשות כל מה שהיא רוצה, גם לא בעיני האמריקנים. וישראל צריכה לעשות מה שלפי שיקול דעתה החכם ביותר לעשות כדי לקדם את המטרות העיקריות. והעובדה שיש היום שגרירות אמריקאית בירושלים זה תוצאה של מדיניות נבונה וחכמה, ולא ללכת להתאמת על דברים חשובים, אבל אולי פחות חשובים. פייגלין, רצית להעיר קודם, אפרופו הדיון הקודם שלנו. אני רוצה לומר דבר מאוד מהותי למה שמתחולל כאן אצלנו, בארצנו הקטנה ובמזרח התיכון בכלל. מה שמוביל כאן את התהליכים, מה שמוביל כאן את ההיסטוריה, אלו החלומות. תקרא לזה חלומות דתיים, תקרא לזה חלומות ציוניים, מה שאתה רוצה, אלו החלומות. מי שחולם, מי שיש לו חזון, הוא זה שבסופו של דבר קובע את העובדות בשטח. ידידי זלמן שובל אמר שהנה מדיניות פרגמטית ישראלית הובילה לכך שהשגרירות עברה לירושלים. לצערי הרב, הלוואי שזה היה נכון, מר שובל, זה לא נכון. הפרגמטיזם הישראלי ניסה למנוע את העברת השגרירות לירושלים. החלום האמריקאי גרם לכך שזה יקרה למרות ההנהגה הישראלית ולא בזכותה. ועכשיו צריך להבין, וכאן השינוי האסטרטגי שאני כמעט מתחנן שחייב עכשיו להתחולל. ההנהגה הישראלית חייבת להתחיל לפעול מתוך אסטרטגיה, זאת אומרת מתוך חלום, לחשוב אל מעבר לספירה של כמה ערבים יש פה וכמה ערבים יש שם. ירושלים היא חלום כל הדורות, בוא נגרום לכך שילדינו ונכדינו כבר יקבלו ירושלים
עם רוב יהודי בכל חלקיה. בוא ניצור בוא נחלום את המציאות ונקבע אותה. משה פייגלין, אני מודה לך מאוד שליווית אותנו. תודה רבה לך.